ברוכים הבאים למצגת קצרה על חברת MAP, My Advertising Pays, אפשרות מעניינת להרוויח כסף ולא מעט באינטרנט. אני יודע שזאת הצעה נדושה היום בעולם הרשת, אך נראה לי שיש פה הזדמנות כמעט ללא סיכום. שלום לכולם, שמי לונדי וזה כמה שנים שאני עוסק בכל מיני מיזמים באינטרנט. לפני שאתחיל אני חייב לציין שזו אינה מצגת רשמית של החברה, וכל מה שאציג כאן יהווה דוגמה בלבד לאפשרות להרוויח. את התנאים המלאים ניתן לקרוא בקישור הבא. ועכשיו נתחיל. נתחיל בשאלה, מהי חברת MAP? My Advertising Pays. זו חברת פרסום ברשת, היושבת בארצות הברית, שהתחילה לעבוד בדצמבר 2013. כרגע ישנם יותר מ-12,000 מפרסמים המשתמשים בשירות של החברה, והיא גודלת במהירות מיום ליום. בעל החברה הוא מייק דיז, והוא מגיע מכל מיני עסקים מצליחים אחרים. הוא נכה יוצא חיל האוויר האמריקאי שחיפש הרבה שנים מודל עסקי באינטרנט אמיתי ופשוט, שיכול לייצר הכנסה בטוחה, אמינה ומוצקה לאורך זמן. כאשר הוא לא הצליח למצוא בדיוק את מה שהוא חיפש, הוא החליט לבנות כזה עסק בעצמו. עסקי האינטרנט שווים מיליונים, ותראו את ההוכחה בפייסבוק, יאו, טוויטר ויוטיוב, כולם מרוויחים מיליארדי דולרים כל שנה מפרסום באינטרנט. זהו שוק שגדל במהירות ושווה כיום יותר ממיליארד דולר ביום. ועכשיו נשאלות השאלות הבאות. מה זה PTC, Pay to Click Advertising? איך זה עובד? האם זה רעיון חדש? האם ניתן להוציא כסף על פרסום ולקבל בחזרה יותר מה שרוצינו? ושאלה מאוד מאוד חשובה, האם זה חוקי? אז הנה אני עונה על כל השאלות. PTC זה לא דבר חדש. ישנן המון חברות שישלמו לכם עבור צפייה בפרסומות, והן קיימות כבר הרבה זמן, שהמוכרת ביניהן היא ClickSense, שקיימת כבר מ-2007 והיא לא הראשונה. ב-ClickSense אתה יכול לקנות חבילות פרסום בכדי לפרסם את המוצר שלך, כמו כן ניתן להרוויח כסף מצפייה בפרסומות, ממש כמו ב-MAP, ולפי האתר ניתן להרוויח עד 5 סנט לקליק, אבל המציאות היא שהסכום נמוך בהרבה, הוא מגיע ל-2 סנט לקליק. כמו כן ניתן להרוויח על ידי צירוף אנשים בתוכנית שיתופים. אז כמו שראינו, PTC זה לא דבר חדש וקיים למעלה מ-7 שנים. ההבדל הגדול בין ClickSense לבין MAP, הוא שב-ClickSense נרוויח כמה סנטים לקליק, בעוד שבמאפ אנחנו משתתפים ברווחים של האתר, וזה הדבר החדש. במאפ ניתן לעשות 3 דברים. ניתן לקנות פרסום על ידי רכישת קרדיט פאק ולפרסם מוצר כלשהו בכדי להביא לקוחות, לא חייב להיות מוצר משלך. להרוויח כסף על ידי צפייה ב10 מודעות ביום, בכדי להרוויח חלק יחסי מהרווח היומי של האתר, התשלום הוא כל 20 דקות. והדבר השלישי, הוא להציג את ההזדמנות הזאת לאנשים אחרים ולהרוויח, רק אם נרצה בכך. כלומר, MAP מציע דרך פשוטה וקלה לכל אחד להרוויח כסף. האם היית רוצה לקבל כסף 72 פעמים ביום? 504 פעמים בשבוע או 2160 פעמים בחודש? אני כן. אז איך מרוויחים כסף ב-MAP? 3 צעדים פשוטים. 1. קנייה של חבילת פרסום, קרדיט פאק, מיד אסביר מה זה, צפייה ב10 מודעות ביום, עבודה של 5 דקות, ולהשתתף ברווח היומי של האתר. אז מה זה קרדיט פאק? הדבר הראשון הוא לדעת שחבילת פרסום קרדיט פאק אחת עולה $49.99. ניתן לרכוש עד 1,200 חבילות, והיא כוללת 2 דברים. האפשרות לשים מספר מודעות בלתי מוגבל באתר בכדי לפרסם מוצר או שירות, 550 אד קרדיט, כלומר 550 פעמים יצפו במודעה שלך, ובנוסף, 10 קרדיט בוסטרס, שאלו הן מודעות של 30 שניות. 2. הזכות להשתתף ברווחים של האתר. כל חבילה תרוויח לנו במשך הזמן עד שתגיע לסכום של $60, ואז תפסיק להרוויח. כלומר, רכשנו חבילה ב-$49.99 וקיבלנו חזרה $60, רווח של 20%. אנחנו מקבלים כסף כל 20 דקות 72 פעמים ביום ישר לחשבון, וניתן למשוך בימים שני עד שישי בכל רגע. לא צריך לחכות 30 יום עד שהכסף יגיע לחשבון. או להמשיך לקנות חבילות בכדי להגדיל את הרווחים. חשוב מאוד לציין שמאפ אינה חברת שיווק רשתי, ה-MLM. וגם אנחנו קונים את האפשרות לפרסם ולכן זו אינה השקעה. יש יותר פשוט מזה? אז מה עושים עכשיו? נרשמים בחינם, קונים חבילות פרסום כמה שיותר, צופים ב10 מודעות ביום ונהנים מהרווחים. לסיכום, ההצטרפות בחינם, אין צורך בצירוף אנשים בכדי להרוויח כסף, אין כל סוג של מכירה ו-100% מהחברים מרוויחים כסף, כל עוד רכשו לפחות חבילה אחת וצפו ב10 מודעות ביום. אז למה אתם מחכים? מלאו את הפרטים, תירשמו בחינם ותתחילו להרוויח. אני כאן לכל שאלה. בהצלחה.